צריך גם לזכור שהתקציב הקרוב שהולך להגיע הוא תקציב קיצוצים. קיצוצים בכל השירותים החברתיים והחיוניים, בפרט ברווחה. אני מתביישת בכם, באמת, שככה אתם נותנים לדברים הללו לעבור. מי שנדמה לו שתקציבים סקטוריאליים ומגזרים יחליפו את השירותים של המדינה, מתבלבל. ומי שחושב שריסוק הכלכלה הישראלית תסייע בסוף לרווחה, טועה. בסוף גם התקציבים שלך, גפני, ייעלמו. תודה רבה. לא יהיה מי שיממן אותם. תודה רבה. לא יהיה מי שיממן אותם. אני מציע רק שלא תדברי אליי, בגלל שאין לי קשר איתך, ואל תעשי לי אחרי זה פרסומות שאת רוצה להיות ראש האופוזיציה. רק להערה קצרה. מי בעד הרוויזיה? ירים את ידו. אני רוצה להיות בקואליציה, גפני. מי נגד? לא באופוזיציה.